אוקיי? לפני שאני מתחיל את ההסבר, שימו לב שזה רק להתקנה חוזרת. ההתקנה הראשונה היא יותר פשוטה, פשוט מורידים את התוכנה, מתקינים אותה. אז איך מתקינים גרסה חדשה של אורקוויז לקליקרים במחשב? כן, גרסת האופליין. אז מפה קיבלתי קישור מרחלי, אבל צריך לקבל את הקובץ הזה איכשהו, או מרחלי, או שנשלח לכם את זה בדרייב, ומורידים את זה למחשב. עכשיו זה נמצא פה במחשב. ויש לי את זה, יש לי גרסה קודמת מותקנת כאן, אז מה שאני אעשה זה אני אסיר את הגרסה הקודמת. חכו איתי, אפשר לחכות. ונחפש פה אלקטרון. לא, פריז. אוקיי? ואני אסיר את ההתקנה. יכול להיות שבמחשב שלכם זה לא יראה בדיוק אותו דבר, אם זה ווינדוס 10. אני כבר זוכר שזה נראה ווינדוס 10. כי אני בטוח שאני רוצה להסיר את ההתקנה. לא יקרה שהקישור נהנה. אוקיי. אז הסרנו, זה דבר ראשון. שלב הבא, צריך למחוק את התיקייה אורקוויז 2 מ-users. במקרה הזה, זה יהיה users, שם שלכם, ואז update, או במילים אחרות, בצורה אחרת נלך ל-C, משתמשים, משתמש לכם, update, ראיתם שזה, יכול להיות שזו תיקייה מוסתרת, יכול להיות שצריך לעשות פה, share, סוגר, הנה, קבצים ותיקיות מוסתרות, הצג קבצים. אוקיי. update, סליחה, שומע, roaming, ואז נפוק את התיקייה אורקוויז 2. רואים את זה? delete. לחצתי על המקש delete. אפשר גם פה לעשות קליק ימני ומחיקה. נפרד. ופה מחיקה. אוקיי. מחקנו את אורקוויז 2. ועכשיו אנחנו יכולים להתקין את הגרסה החדשה. פה הגרסה, איך נדע אם זאת גרסה, מתי הגרסה הזאת? התאריך תמיד מופיע פה, פה זה מה8 לראשון, 24. אני יכול לדעת באיזה גרסה אני עובד, האם התקנתי אותה כבר. פה, סליחה, צריך לקפוץ על, נעשה את זה עוד פעם. Windows חוסם את זה. אני לוחץ על מידע נוסף, תפעיל בכל מקרה. ונפחד. ועכשיו הוא מתקין את אורקוויז 2. יפה. התווסף לי פה, וגם נפתח. אפילו נפתח לי עם נשפת שעה לפני כן, בוא נראה שזה עובד. כן. אם הייתה בעיה בהתקנה,
זה אפילו לא היה עולה. בדרך כלל יש בעיה בהתקנה אם לא מוחקים את התיקייה הזאת שהראיתי. ואז זה פשוט נתקע בעלייה של אורקוויז, שכתוב, יש 4 שלבים כאלה של עלייה של המשחק, אז זה נתקע שם באמצע. אם זה נתקע באמצע, זו בדרך כלל הסיבה. בינתיים נצמיד את זה להתחלה. נצמיד את זה לשורת PCMark. נשאיר את זה, זהו. תהנו.